אין לי מושג. אני, אמרו לי, אתה רוצה לבוא? אמרתי, אין לי בעיה, הם שולחים מונית, אמרו, אני שולח מונית. אמרתי, כמו אני בא, כאילו, אתה יודע מה יש לעשות. ימי ראשון הרי אין ארץ נהדרת, אין לי מה לעשות. ויש להם פה מכונת אספרסו, יש מזון. מה אתה צריך? אתה מבין כאילו? אין אקשן. בוא לא אפשר רק לחלום על זה, אבל היום כל ישראלי יכול ליהנות מרימון שני ב-70% הנחה. נמצא איתנו מנהל מרשת רימונים. נראה לי שהתבלבלת, אני מרשת מלונות רימונים. אני פועס בקצירת כל הבחינות. הפיק הזה הכי טעים. נמצאת איתנו נינת. היי. ברור, מה זה כיפי, זה סקסי, זאת יציאה. זאת פיג'אמה. אז אני תלך עם פיג'אמה. מה, איזה מוזרה, את יום בעשייה. כיף לי, כיף לי. חודי על מקלחת, כיף לי. אכלת אותה. שלוש מאות. לילה לילי. למה? למה? תגיד, אתה יכול לסכם לי את זה בלי מילים? קלאסה. כן. תודה לכולם, היה יופי של יום. נתראה בפרסומת הבאה של ישראכרט. ביי לטוב. תכלס, אין על ישראכרט.